מה זה חוות חיסרון, ואחר כך נראה אם אפשר לחבר אותם ביחד. אוקיי. בוא נלך על המילואים, בסדר? אוקיי. מה זה מילואים? בוא נחשוב, אתה, תדמיין עכשיו שאתה חווה מילואים. אוקיי, זאת אומרת... מה אתה חווה? מה זה חוויית מילואים? אתה מסוגל להסביר לי מה זה חוויית מילואים? שאחרי חיסרון, חיסרתי מילואים. בוא נשאר. מילאו לי את החיסרון. אומרת, הייתי רעב ואני הייתי סבל. אוקיי, אני רוצה, תסתכל כזה דבר. אוקיי. תראה, יכול להיות... אתה אומר, אני רוצה מילוי בלי חיסרון. אוקיי. תתרכז טוב טוב. בוא נניח שיש כזה דבר, נניח. אוקיי. אם יש כזה דבר, לא קוראים לזה מילוי. כי המילוי שאתה מכיר, אין כזה. תבדוק בתוכך את חוויית המילוי. תנסה לעבור על כל הטווח, את כל סרוק, את כל חוויות המילוי. אוקיי. אתה לא תמצא חוויה של מילוי בלי שיש לו חיסרון. כי המילוי זה ביחס לחיסרון. עכשיו, אם יש כזה דבר, אז אל תקרא לו מילוי. תגיד, אני רוצה חוויה שיהיה בה גם זה, שיהיה בה כאילו מילוי וכאילו ובלי חיסרון. אבל מילוי, מילוי בעצם הגדרתו, לפי עולם המושגים שלך, זה חיסרון, זה כולל חיסרון. אנחנו מסכימים? כן. תסביר. עכשיו... כאילו, אתה יכול להגיד אני רוצה את זה, אבל שתבין, שמהצד שלך, בשפה שלך, כשאתה אומר מילוי בחוויה שלך, אתה שמח כי רצית. אתה לא יכול לשמוח אם לא רצית. עכשיו, אתה יכול להגיד אני רוצה להרגיש טוב, לא יודע מה, אבל להגיד אני רוצה מילוי שלי, במילוי שלי אין אפשרות בלי חיסרון. תסביר. אז זאת אומרת שכדי שאפשר לקרוא לזה מילוי, זה חייב לבוא אחרי חיסרון. מילוי בשפה שלנו, אולי יש מילוי אחר, אבל זה כבר משהו אחר, זה כבר לא מילוי. אתה יכול להגיד לא בא לי על מילואים. כן. גם יכול להיות. דרך אגב, אולי אתה בכלל רוצה אופציה להיפטר מהרצון להחפות מילואים. גם זה יכול להיות דיל טוב. זאת אומרת, תקשיב, תן לי דיל שאני גם לא רוצה מילואים. גם אופציה. כן. כמו שאתה יכול להגיד, תן לי דיל שאני רוצה מילואים, ויהיה לי אותו. לא יודע איזה בדיוק מה שהוא רוצה, אבל לפני יש אפשרות. אפשר להגיד, רגע, כמו שאפשר להגיד, אני רוצה... להיפטר מהרצון למילוי, אפשר להגיד אני גם רוצה להיפטר מזה שאני חווה רע, מזה שיש לי חיסרון. אני מוכן להיות בלי, תראה, כשאחד אומר, תראה, תפתור אותי עם המילוי, לא רוצה מילוי. אחד אומר, אין לי בעיה להיות עם החיסרון, אבל תפתור אותי מזה שאני לא רוצה את החיסרון. Okay. יש, אני, תפתור אותי מלרצות מילוי, זה בעצם תפתור אותי מלא לרצות חיסרון. Okay. אותו היפוך. הבנתי. אז מה שאני באמת רוצה, אם נחזור להתחלה כמו שאתה... מה שאני באמת רוצה או מה שאני חושב שאני רוצה? סליחה, מה שאני חושב שאני... אתה לא אומר לי סליחה, למי אתה אומר סליחה? לעצמי. אני יודע מה אתה רוצה דבר. נסביר לך. אוקיי. אז מה שאני רוצה, אני רוצה... כאילו, אני חושב שאני רוצה, מצד אחד, שלא לחוות את החיסרון, ומצד שני, לחוות... תחושה שהיא שוות ערך לתחושת המילוי אחרי מילוי. אתה מבין שגם הרצון לחוות מילוי גם הוא עצמו נובע מחיסרון? גם הרצון לחוות מילוי גם הוא עצמו נובע מחיסרון. אם לא הייתה שום חיסרון, היית אומר אני גם לא רוצה לחוות מילוי. כן. נכון? נכון. עכשיו בוא תסתכל, בוא נתקדם, סלרן, עכשיו בוא נתקדם. זה עובד ככה. חוויה, אתה יכול לחוות חוויה, תקשיב טוב. אתה יכול לחוות חוויה, עכשיו. יש שתי אפשרות, או שאתה חווה את החוויה ואתה יודע שאתה חווה אותה, okay. או שאתה חווה אותה ואתה לא יודע שאתה חווה אותה. Okay. אתה יכול להיות בסין, okay. ולדעת שאתה בסין. Okay. אתה יכול להיות בסין ולא לדעת שאתה בסין. Okay. אתה יכול לחשוב שאתה בארץ. כן. Okay. אז אתה אומר, מה, הייתי בסין? מה, הייתי בסין? אבל לא ידעתי שאני בסין, אתה מבין? לא ידעתי, okay. חבל, פספסת. כן. Okay. עכשיו, סתכל. עכשיו, חוויה, כדי לדעת מה אתה חווה, okay. צריך להגדיר אותה. אוקיי. Okay. נכון? כאילו, אתה יכול להגיד, חוויתי את זה ולא ידעתי שאני חווה, אז מה זה נתן לי? אבל חוויתי את זה ולא ידעתי. לא סתכל. לחוות חוויה ולדעת שאתה חווה אותה, זה על ידי היכולת להגדיר אותה. אוקיי. עכשיו, היכולת להגדיר משהו, זה על ידי השונה ממנו. אוקיי. זאת אומרת, אם אתה רוצה לחוות חוויה כלשהי, לא משנה מה היא, אני רוצה לחוות את זה. רק את זה. נגיד, אני רוצה לחוות את התחושה הזאת תמיד. אוקיי. אוקיי? עכשיו, אם אתה תחווה אותה
תמיד, אתה תדע שאתה חווה אותה או לא. אם אתה רוצה לדעת שאתה חווה, אתה אומר, אני רוצה לחוות אותה ולדעת שאני חווה אותה. כשאתה אומר, אני רוצה לדעת שאני חווה אותה, אתה בעצם אומר, אני רוצה שבו זמנית יהיה לי את הקונטרסט שלה. כי לדעת שאני חווה, זה בעצם להפריד אותה ממשהו אחר, כי הרי איך אני יודע שאני חווה אותה? תבין? עכשיו, אתה יכול לקבל את מה שאתה רוצה, אבל לא תדע שקיבלת. אתה הבין את הנקודה? עכשיו, מה שאנחנו מסבירים פה, מה הבנת? תסביר. מה הבנת? מה שהבנתי זה שאני, כאילו, מה שאני חושב שהבנתי, זה שאני, לא רק שאני רוצה את החוויה של קוואזי מילוי, של? כאילו, כאילו מילוי, אוקיי. מבלי החיסרון, אלא אני גם רוצה להיות מודע לחוויה הזאת. נכון. אוקיי. ולהיות, וכשאתה אומר אני רוצה להיות מודע, בעצם אמרת אני רוצה שיהיה לי הפרדה למשהו אחר. כן, זאת אומרת שאני אוכל להיות גם מודע להפך של הדבר הזה. כי אחרת איך תדע שאתה חווה את זה? בדיוק. אוקיי. עכשיו מה זה אומר? אז בוא נגיע לסיכום, שלב הסיכונים. אוקיי. אז זה עובד ככה. יש הטיעונים לעונש, עכשיו בגזר הדין. אוקיי. בסדר, אחר כך יש את הביצוע. אוקיי. אנחנו עכשיו, אז עובד ככה, תסתכל. אם נאמר שזה מה שאתה רוצה, בוא נניח שאתה רוצה מילוי בלי חיסרון. אוקיי. אתה לא אומר, אז עובד ככה. בעולם פה, בעולם הזה פה, בתודעה שלך הכוונה, לא בעולם, בתודעה שלך, התודעה, כשהיא חווה משהו מוגדר, זאת אומרת שהיא לא יכולה לחוות אותו עד הסוף, היא לא יכולה לחוות רק אותו. כן. כי אם אתה תחווה רק אותו, אז אתה לא יודע שחווית אותו. הבנתי. אם אתה יודע מה זה שולחן ואתה לא יודע שום דבר אחר, אתה לא יודע מה זה שולחן. כן. Okay. נכון? תחשוב רק על שולחן, אתה לא יודע מה זה שולחן. בסדר, אי אפשר. אתה צריך שולחן, זה לפי המסביב. הבנתי. עכשיו, מה שכן, קיימת האופציה לצאת החוצה. מה זאת אומרת, אגב? אבל מה זה אומר בפועל? זה אומר שאם אתה תרגיש טוב, okay. אתה תמיד תרגיש גם טיפה רע. Okay. אבל זה אומר שגם אם אתה מרגיש רע, ואתה יודע שרע לך, זה אומר שאתה גם מרגיש טיפה טוב. כן. כי אם לא היית יכול לדמיין טוב, זה איך אתה יודע שרע לך? נכון. תזכור את זה, זה גם לצד ההפוך. אל תאכל, תגיד רע לי עד הסוף. אם היה לך רע לך עד הסוף, לא היית יודע שרע לך. כן. כל כך רע לי שאני לא יכול לדמיין טוב. אם אני לא יכול לדמיין טוב, איך אתה יודע שרע לך? מה זה רע? אתה לא יודע מה זה טוב, איך אתה יודע מה זה רע? הבנתי. יפה. עכשיו, אז בעולם שלנו ככה זה עובד. אם אני יודע מה זה שולחן, זה אומר שאני חייב לדעת עוד משהו. כאילו ההגדרה זה אומר שזה נפרד משאר הדברים. Okay. מה שכן, יש את האופציה לצאת מחוץ על זה. Okay. למקום שבו אין מילוי ואין חיסרון. אין טוב ואין רע. אין אני ואין לא אני. אין שולחן ואין לא שולחן. אין יש ואין. הכי בסיס בעולם זה יש ואין. יש שולחן או אין שולחן. יש אני, אין אני. יש, אין. אם אתה יוצא החוצה מהאש והאין לגמרי, יצאת מהטוב, מהרע, מהמילוי, מהחיסרון, אתה לא יצאת מהכל. Okay. וזה תלוי בעוצמה. אם אתה נגיד 50% יוצא מההגדרות, okay. ו-50% אתה בתוך ההגדרות. Okay. אז ב-50% אתה מחוץ להגדרות. Okay. אין, אתה לא רוצה מילוי, ולא חסר לך מילוי. אתה לא רוצה חיסרון, ולא חסר לך חיסרון. אתה לא יודע מה זה מילוי, אתה לא יודע מה זה חיסרון. Okay. אתה לא יודע. אתה לא יודע כלום, אתה לא יודע מה זה מילוי, אתה לא יודע מה זה חיסרון. כן. אפשר להגיד שאתה בשיא החיסרון, אפשר להגיד שאתה בשיא המילוי, אבל זה לא משנה, אתה לא יודע. כן. סבים? אבל ב-50% שאתה בתוך השכל, כן. שאומר, יש, אין. כן. אם אתה בלי שכל, אתה יכול להגיד יש, אין? לא. אם אתה בלי שכל, אז אתה לא יכול להגיד יש לי, אין לי. אז אם יש לי, אין, מה זה מילוי וחיסרון? יש לי מילוי, אין לי חיסרון. מילוי, כן. יש, אין, אין יש. אני כן. רוצה ואין לי. אני רוצה ויש לי. יש, אין, אין, יש. אוקיי? אם אתה בלי שכל, יש לי, אין לי, לא יודע. אין מילוי, אין חיסרון, רצון, סגר. אבל אם אתה בשכל, יש לי, פירושו שאני יכול לדמיין שאין לי. אין לי, פירושו שאני יכול לדמיין שיש לי. יש לנו תמיד היפוכים. מה זה אומר לך? מה אתה מבין? אוקיי, שכדי... כדי לחוות את מה שאני מדבר עליו, הדרך היחידה, את המציאות המושלמת, היא לא מושלמת שם. שם אין דבר כזה מושלמת. כן.
כי אם יש דבר כזה מושלמת, זה לא שיש חיסרון. זאת אומרת, אני צריך לצאת מהשכל שלי. בערך. לא, אתה מבין את הנקודה. תראה, אני עושה לך תאום ציפיות. כן. מול העולם. מה אפשר ומה אי אפשר. כן. אז אני מסביר לך. עכשיו תמשיך, תסביר. אוקיי, מה להסביר את זה? מה הבנת? תן סיכום. מה שהבנתי זה ש... תראו, זה שכל דבר קיים בזכות ההפך שלו. בזכות מה ששונה ממנו, לא? בזכות מה ששונה. עד ההפך שלו. כן. דבר, יפך ושונה. בטווח, עד ההיפוך. כן. נגיד, מה ההפך של שולחן? כל דבר, וזה לא בדיוק ההפך. תמיד מה ששונה זה ההפך. מה שלא שולחן. כן, כל מה שלא שולחן. אוקיי. אוקיי. אז מה שאני רוצה זה למעשה לצאת מזה. כאילו, אני... זאת אומרת, שלא יהיה לא מילוי, לא חסרון. אני לא אמרתי שאתה רוצה את זה, אני רק מנסה להסביר לך את החוקים. אה, אוקיי, בסדר. אני לא אמרתי זה מה שאתה רוצה. אוקיי. עכשיו, מה אתה רוצה? בוא נשאל, אז מה אתה רוצה? מה אני חושב שאתה רוצה? אוקיי, מה אני חושב? אז אני חושב שאתה רוצה. אז זה עובד ככה. מהצד שלה אין שכל. כן. אין שאלה מה אני רוצה. אוקיי. מי אמר שאני רוצה? כן. אולי אני לא רוצה? מה אתה רוצה? לא יודע כלום. אוקיי. עכשיו, מהצד שלה יש שכל, כל דבר שנגדיר אותו, זה לא יהיה מדויק ב-100%. כי תמיד נוכל לשאול, ולמה זה? עוד סיבה, ולמה זה? עוד סיבה, ולמה זה? עוד סיבה. ומה משמעות הסיבה? עוד מילים אחרות. ומה משמעות כל זה? עוד מילים. לא, לא, אף פעם לא, אין לנו נקודת עצירה. כן, אין לנו, זה כמו נשאל אותך מה היה לפני 1,000 שנה, 2,000, מה לפני טריליון, 3 טריליון. אומרים, תמיד יש עוד סבב, עוד מקיף, עוד. מה שאני בעצם בא להגיד, שהשאלה מה אני רוצה, אין לה תשובה מוחלטת. בשכל שלנו. כי כל דבר, אם אמרת אני רוצה, כבר אמרת יש הבדל בין יש רצון לאין רצון. אני רוצה פירושו, יש הבדל בין יש רצון לאין רצון. Okay. אמרת אני בתוך השכל של יש ואין. Okay. יש רצון, עכשיו למה? תבדוק מה לפניו, ולמה הוא? מה לפ... כי כל דבר יש לו את ההיפוך, ולמה הוא? למה הוא? כי אם תגיד לי בגלל זה, אבל יש את ההיפוך, אז למה הוא? Okay. בגלל הסיבה הזאת. אבל הסיבה הזאת יש לה גם את ההיעדר שלה, את ההיפוך שלה, אז למה היא קיימת? אבל סיבה אחת אגב, אבל גם הסיבה הזו של ההיפוך. אז למה היא קיימת לגלל זה? אתה מבין? אנחנו חוזרים בלופים לאין סוף, כי אין שום דבר בעולם שאין לו היפוך. זאת אומרת שכל דבר שתגיד לי, הנה, זה המסובב הראשון. המסובב הראשון, הראשון, הכוח הראשון זה זה. אבל יש לו היפוך, אז למה הוא קיים? ומי מייצב אותו? מי מחייב את קיומו? אין. עד אין סוף. אבל מצד שני, אם אתה מעמיק פנימה לתוך הדברים עצמם, מה ההבדל בין יש לאין? אוקיי. אם אתה עכשיו בשכל, מה זאת אומרת? יש. אין, מה זה מה ההבדל? כן, אבל...